בשיעור הזה אנחנו נדבר על עתיד פשוט, Future Simple, וכבר דיברנו בכיתה שיש שני סוגים של עתיד, אנחנו מדברים על עתיד שהוא עם הפועל עזר, will. אנחנו נשתמש בעתיד הפשוט will, כשאנחנו רוצים לומר על פעולות שאנחנו מתכננים לעשות בעתיד. ביטויי הזמן שיעזרו לנו להבין שמדובר בעתיד, המילה tomorrow, מחר, כל דבר שיבוא עם next, זאת אומרת next year, שנה הבאה, next week, שבוע הבא, next month, חודש הבא, וכל דבר שיבוא עם in, בעוד, in a few minutes, בעוד כמה דקות, in a year, בעוד שנה, in a week, תוך שבוע. מה שאנחנו חייבים לזכור זה את הנוסחה, איך מתחילים את המשפט, כרגיל בסאבג'קט, עם הנושא של המשפט, מי רוצה לעשות את הפעולה, לאחר מכן נכתוב את הפועל will, פועל העזר will, ולאחר will את הפועל בצורתו המקורית, בצורת ההווה, ללא תוספות, בלי שום דבר. אוקיי, הנה דוגמה, אם אני רוצה לומר את המשפט אני אקפוץ, אני משתמשת בנושא I, פועל העזר will, והפועל jump. I will jump. אם אנחנו נרצה לומר הם יאכלו פיצה, אנחנו נתחיל ב-they כי הם הנושא. They will eat pizza. בואו נתרגל. יש מספר משפטים ואנחנו ננסה לתרגם אותם לאנגלית. אני אלך הביתה. אנחנו נלמד למבחן, הילדים יצפו בסרט, הוא ישחק עם חבר, הכלב ינבח על השכן, מחר יהיה יום נעים. אני אלך הביתה, I will go home. אנחנו נלמד למבחן, we will study for the test. הילדים יצפו בסרט, the kids will watch a movie. הוא ישחק עם חבר, he will play with a friend. הכלב ינבח על השכן, the dog will bark at the neighbor. מחר יהיה יום נעים, tomorrow will be a nice day. מקווה שהבנתם את העתיד הפשוט עם הפועל will. אם יש שאלות, אנא הגיעו לכיתה מוכנים. תודה שצפיתם.